אני לא רוצה לבוא, אני רוצה לדפוק את שולה וזה. ולא בגלל שאני רוצה לצאת לפולין, וזה? לא, זה לא קשור, למה לא אמרת לפני? כי אתה נזכר לי. לא, זהו, בחיים שלך, כן, אז תגיד מה לא חיים, אוקיי? אוקיי, עשינו את זה? אני פה. אני פה. מתי? אוקיי, בחיים שלך. זה שאני אומר שזה לא לעניין, זה לא אומר ש... זה לא לעניין, בחיים שלך, תגידי לא לעניין. זה מה שעשית היום, זה עבר עם כל הלא לעניין, שאי פעם תגידי, מצומצם. זה פי לך. תרגיל, חברה שלך, רוצה לחבר את זה? תרגיל, שכן, אני לא חברה שהיית רוצה. נכון. סירקין, אתה מוכן להביע דעה בבקשה? דעה, לא מבטים, דעה. כן, דבר עוד פרטה. שולה צודקת. אני יודעת שאני צודקת. אתה רואה אפילו חבר הכי טובים שלך, הם כנראה בגבם, לאור העובדה שאני צודקת. אז תפסיק לבלבל את המוח. זה צודקת. ממש הסתכלתי. הגבר שותה לו תה ומחייך. ניגש לפיים, לאישה. יש לך משהו להגיד? לא. דל. למה אתה מדבר על זה? מה מדברת? מה? הוא לא בסדר. איזה מונח במצגת מסייפת? די, מה? גם די אצלם. די. הנה, אני מפסיק, מה? ראית את הכפתור.